את זוכרת את ההוא שהכרת לי בפעם הקודמת? זה היה איזה קטסטרופה, משהו כזה, איזה ז'קט כזה שהוא לא קיבס אותו 40 שנה, ואיזה כובע כזה משונה, ואיזה פרח מפלסטיק שהוא ממחזר מפגישה לפגישה. אני מקווה שמי ששידחתי הפעם אמרתי ארנולד שוורצנגר כזה, 2 מטר גובה עם קוקו וג'ינס, את זוכרת דוקטור? שבר הנובחת זה רק אם הבחור לא מוצא חן בעיניו. לא, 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 לא נכון. זה פה שוב. מה אני ראיתי עכשיו? בין שני? זה בדיוק אותו אחד מהפעם הקודמת. בשביידר. ושב, תרגיש כמו בבית. לא, לא, בבית אני עומד. האווירה שלך מאוד מוצאת חן. האווירה, כן. הכלבה, משהו. כן, ברה. ברה? ברה. הבנתי. ברה. תגיד לנו מבטא רוסי? ברה. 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 ברברה. ברברה. ברברה זה אישה ראשונה. שניידר. מאז שנפגשנו אני זוכרת אותך מלפני 3 שנים. קראתי לכלבה שלך על שם, על הכלבה שלי, על שם אשתך הראשונה. שב, תרגיש רעמת שאתה עומד. לא השתנית בכלל. אתה ממש נראה מצוין והעניבה שעומדת לך ככה והתפתחת. באמת? צמחה לך גינה בכיס. אצלך דווקא לא צמח שום דבר. אולי, אולי אתה רוצה לשתות משהו? יש לי... בירה, בירה. צ'אי, צ'אי מהודו. לא, בירה. יש לי צ'אי מהגנגס, ומים קדושים. אתה לא רוצה? כן. בינתיים תשים איזה דיסק אולי, יש לי מקרה... לא, לא, הייתה לי פריצת דיסק. עכשיו אח שלי סידר לי אחת עם פרקינסון. שיתו רק איזה זבוב קטן. בסדר, חמתי כבר שפוכה. לחייך, לחיי הבעיות שלך. זה עם האצבע. וזה עם הזבוב? זה עם הזבוב. לחיי... לידיה, לידיה. לידיה! לידיה! אז עכשיו עושים את זה. אני חייב לומר לך שכל הפגישות הקודמות שהיו לי, את לא הראשונה, כן? מה, עברו 5 דקות? לא, אבל צריך להכין את הקרקע. כן. אז כל הפגישות היו פשוט קטסטרופה. אני לא מתפלט. איזה מין ספרים אתה כותב? בשביל הפרנסה אני כותב ספרי ריגול. ריגול? ובשביל הנשמה ספרים קצת יותר רציניים. הפרנסה מצוירת. הנשמה בפנסיה. אני מאוד הייתי רוצה לקרוא את הספרים שלך. בסדר, אני אשלח לך 2 ארגזים מלאים. מאותו הספר. טוב, אז נתחיל עם העניין. אני בן 50... מר שניידר, אני הרגע ירדתי ממטוס, האוזניים שלי קצת פקוקות. אני לא מבינה מה שאתה אומר, תדבר יותר לאט. אני בן 50... טוב, 58. עדיין? ויש להכרזה הזאת איזה משמעות היסטורית? לא, לא, לא.
פשוט נראית מקסימום בת 24. כן, ואני בטח נראה בן 17. סנול מצוי. ולא רציתי שתחשבי שאני צעיר מדי בשבילך. צעיר לא. צעיר עדיין כן. אבל ברגע שנכנסת לחדר מיד ידעתי שאתה מבוגר מדי בשבילי, כי אני בת... כי את לא נראית יום אחד פחות. מה? את לא נראית יום אחד יותר. מר שניידר! מר שניידר! הבנתי. נגמרו החמש דקות. זה לא שאתה לא מוזמן, אבל אני מבינה שאתה צריך ללכת. אתה מבין, הצבנתי אותך. טוב, אני באמת צריך ללכת. אני רוצה לומר שאנחנו עשינו עבודה טובה מאוד. אני לא שמתי לב. לא? לא. אז אולי נקבע עוד פגישה. עוד פגישה? מה? עם סמלת ערב ואיפור? עם כל מה שאת רגילה, עם איפור, צרצוח, גילוח, מה שאת רגילה. מה את אומרת, כדאי? כדאי, כדאי, תמיד כדאי. מה לפני דקה? הספירה הייתה אמורה להיות בנושא. נו, בואי תמיד לו. זה כבר קרה לנו בהצגה אחת. אה, כן? בואו נכון? הופענו בויצו, קריית ים. רגע, זה לא הגיוני. לא בשלב הזה של ההצגה. אני אספר לך. טוב, אז מה? אז נפגש? מתי? עוד 5 דקות. מחר. הייתי יכולה לשחק אותה קשה להשגה, להגיד מחרתיים. בוא נגמור על מחר ואני אתן לך לחכות לי חצי שעה. מצוין. אני מאוד מקווה שלא תשקלן אותי ברשימת הגרוטאות האלה. לא. אמנם, זאת אומרת, לא, מה פתאום? הקטסטרופות. האף שלי אומר שלא. אז לך אחרי האף. אוקיי. אדיוס. מוצ'אצ'ו. מה? פאברה! אני רוצה...